רק קצת. ברגע שנתחיל להקליט, אני אדבר בתביני. התחלת? כן. אוקיי. היום זה 26 באוקטובר 2020, ונדמה לי שזוהי הפגישה מספר 45, אם אני לא טועה. דרך אגב, אדם, הפגישות 44-45 לא עלו עדיין ביוטיוב. אני אחפש אותם רגע. ותשאל את אפרים, אם הוא מעלה את זה, או אתה, עבר כבר שבוע, וזה חבל שאין גישה למה שאנחנו עושים. אבל בסדר, זה... תעשה את זה אחר כך. היום אנחנו כמובן, ברגע שזה מתאפשר, נמשיך עם, או עם נישנו חכר, עם הטקסט של פרץ, אבל רציתי להתחיל, בגלל שעבורי אישית, זה יום היסטורי, כי נתתי אישור היום להתחיל להדפיס את הספר של דוקטור חנה שטרר, על הפרוזה של חיים גרדה, שעליו יש כיום קונצנזוס, כי אף אחד לא אמר שלא. אני פרסמתי לפני שנתיים מאמר שלדעתי חיים גרדה הוא הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש, אחרי מנדל מוכר ספרים, אחרי יוד למד פרץ, ואחרי שלום עליכם. את המאמר הזה פרסמתי לאקדמיה אדו, והסברתי למה אני חושב שחיים גרדה הוא הקלאסיקון הרביעי, וחיכיתי, קיוויתי, חשבתי, שיקומו אנשים ויגידו, מה פתאום? כבר נחמן מייזיל, המבקר, אמר שהקלאסיקון הרביעי זה שלום אש. ויקומו אחרים ויגידו, מה פתאום? הקלאסיקון הרביעי צריך להיות בשבי זינגר, הוא קיבל פרס נובל. או יקום מישהו אחר ויגיד, מה פתאום? הקלאסיקון הרביעי, מי יודע, כן? רבי נחמן, מה שאתם רוצים, אף אחד לא קם. אז בינתיים, אם לא יהיה מישהו שיגיד את ההפך ממה שאני אומר, ואם לא יקום ויכוח, שיהיה קצת חי בסיפור יידיש, אז חיים גרדה, הוא הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש. עכשיו, הסיפור למה אנחנו במפעל דוב סדן עומדים להוציא את הדוקטורט של חנה שטרר, זה יהיה ודאי תוך כמה שבועות, ידפיסו את הספר, אחר כך יעשו כריכה קשה, אני ביקשתי שזאת תהיה כריכה קשה, כי אני חושב שהספר של דוקטור חנה שטרר זה החיבור הטוב ביותר שנכתב עד היום על הפרוזה של חיים גרדה. איך הגעתי להכיר את הדוקטורט של חנה שטרר? לפני 6 שנים בערך, כן, ב-2014, אני הוזמנתי לבית לייביק לדבר על ספר אחר שהוצאנו במפעל דוב סדן, הוצאנו אז את המכתבים של מרדכי שטריגלר, ניצול שואה, שהוא כתב מיד אחרי שהגיע לפריז כניצול שואה, התחיל להתכתב עם היי לייביק המשורר בניו יורק.
והם התכתבו במשך שנים. ואז באתי לבית לייביק, הוצאנו את הספר בסביבות 2014 או 2015, ודיברתי על זה, ובקהל ישבה גברת, אז היא הייתה בטח בת 82, והיא סיפרה לי שהיא כתבה דוקטורט על חיים גרדל. דוקטורט שהוגש לאוניברסיטת בר אילן ב-1999. זאת אומרת, כ-15 שנה קודם, הדוקטורט נכתב בהדרכתו של פרופסור יהודה פרידלנדר בבר אילן, ואז אני שואל אותה, את יודעת שאני קצת מתעניין בגרדה, ואז אני התעניינתי מאוד בגרדה ופרסמתי מאמרים עליו, ואמרתי לה, אני יכול לקרוא את הדוקטורט שלך? היא אומרת, כן, אבל אתה יודע, אני רציתי לשאול אם אני יכולה להדפיס אותו, זה הדוקטורט הוא בעברית, אם אני יכול להדפיס אותו, אז פניתי ל... היא לא זוכר למי, איזה אוניברסיטה, אמרו לי, אם את תתרגמי את הדוקטורט שלך בעברית ליידיש, אולי נפרסם. וכבר באותה תקופה, נפרסם ספר רק ביידיש, כשיש כבר נוסח בעברית, זה היה אבסורד גמור. ולא קרה כלום, היא אומרת לי, במשך 15 שנה. והיא לא באקדמיה, היא בסך הכל מורה למתמטיקה, ובמשך 18 שנה היא לימדה מטעם משרד החינוך לתלמידים שלא נגד נשירה, שלא יעזבו את הלימוד בתיכון, ולימדה בכל מיני מסגרות, גם ספרות עברית וכל מיני מקצועות, והיא לא יודעת איך מוציאים ספר. והדוקטורט שלה בבר אילן נכתב כאשר ישר מה-BA, היא הייתה תלמידה מצטיינת, כן? אז היא הייתה בסביבות ה-60 שלה, אמרו לה, את יכולה ללכת ישר לדוקטורט. יש תוכנית כזאת באוניברסיטאות, שאם יש תלמיד BA, שגומר בהצטיינות, הוא לא צריך ללמוד MA, הוא יכול ישר ללכת לדוקטור. ובהתחשב בגילה המתקדם, אז בגיל 60 וכמה, כן, אמרו לה, את מספיק יודעת, תלכי ישר לדוקטורט, וזה מה שהיא עשתה. אז ביקשתי ממנה אז, ב-2014, שתיתן לי לקרוא את הדוקטורט. כי אני חשבתי שעל גרדה באותה תקופה אין הרבה מחקרים וצריך להתעניין. קראתי את הדוקטורט ומיד אמרתי לה, מפעל דוף סדן באוניברסיטה העברית שאני מנהל אותו, מוכן לפרסם את הדוקטורט שלך כספר. אז היא שמחה מאוד, מכיוון שהיא לא ידעה, היא רצתה לפרסם את זה. אז ב-2014 כבר פרסמה פרק אחד מהדוקטורט בכתב העת חוליות של אוניברסיטת חיפה, בעריכתו של דוקטור שלום לוגר, שזה היה כתב עת מאוד חשוב, לחקר ספרות יידיש וזיקותיה לספרות העברית. אבל זה הכל. ברגע שהחלטנו לפרסם במפעל דוס סדן את הדוקטורט כספר, התחילה השאלה, האם הדוקטורט אפשר לפרסם אותו ישר, כמו שהוא כתוב? בטח שלא. כל דוקטורט, אם רוצים להפוך אותו לספר, יש כללים איך
מפרסמים ספר. וחנה שטרר לא הכירה את המקצוע הזה. היינו צריכים להקליד את כל הדוקטורט מחדש. והיינו צריכים לאחד את הכתיב בעברית. והיו שם מאות ציטוטים ביידיש. ואז היינו, והציטוטים, שאלתי את דוקטור שטרר, האם כתבת את הציטוטים לפי האורתוגרפיה המודרנית של איבו, כמו שאנחנו עושים בפגישות שלנו בזום פה? היא אמרה, לא, אני העתקתי כמו שכתוב בספרים, בדיוק. עכשיו אומרים ביידיש, פולג מירגנג. מה, אני אתיישב ואני אבדוק האם דוקטור שטרר העתיקה נכון מה שכתוב בספרים? ובספרים אנחנו יודעים, ספרים של גראדה נכתבו עם אורתוגרפיה לא בדיוק כמו האורתוגרפיה המודרנית של איבו. אז היינו צריכים להקליד את הספר כולו מחדש. ואיפה מוצאים אנחנו תלמידים או אנשים שיודעים גם עברית על בוריה, גם לאחד את הכתיב של העברית, שתמיד הכתיב יהיה, שיהיה עקבי, ואיפה נמצא אנשים שיודעים להקליד יידיש לפי האורתוגרפיה המודרנית. אין הרבה כאלה בשוק. בסיכום, אתל ניבורסקי הייתה אז בת 15, ממשפחת מרים טרין וניבורסקי. היא התחילה לעבוד איתי כאסיסטנטית צעירה להקלדת הדוקטורט של חנה שטרר. היא למדה אז בתיכון בי"א, וידעה עברית, וידעה יידיש מהבית, כמו שצריך. אבל אתל ניבורסקי הספיקה להקליט חצי ספר. כי התגייסה לצה"ל, כשהגיע הזמן. אז נשאר לנו עוד חצי ספר. אז ביקשתי מגליה שאולי, שהיא אסיסטנטית שלי כבר יותר מ-12 שנה. בסיכום, זה לקח זמן, הקלדנו את הספר, ואז צצה עוד בעיה, שתבינו כמה זה לא קל, להוציא ספר על ספרות יידיש. היו מאות ציטוטים ביידיש. היה צריך לתרגם אותם. ואז תרגמנו אותם, תרגמתי אותם. היה צריך לבדוק עד כמה שהתרגום נכון, וכולי וכולי. בסיכום, אחרי התרגום צריך לעשות הגהות, האם ההקלדות היו נכונות. כשמוציאים ספר, שלוש פעמים עושים הגהות. פעם ראשונה בודקים אם אין שגיאות ומסמנים למדפיס מה צריך לתקן. המדפיס מתקן ושולח לך בחזרה. ואתה בודק האם תוקנו כל הדברים. לא תמיד מתקנים את כל הדברים. המדפיס שלי, שאני עובד איתו כבר 30 שנה, מה לעשות? לפני שנה וחצי, מכר את הדפוס שלו, שבו הוא עבד 50 שנה. ואז, כדי למצוא מישהו שיעשה את התיקונים, לא יכולנו לעשות את זה בדפוס שהוא כבר מכר אותו. אבל המדפיס שלי, הוא איש מקצוע מובהק שמכיר את כל נותני השירותים. אז היינו צריכים למצוא מישהו שהוא יעבוד איתה, ומצאנו. כן. בסיכום, היום, הבוקר, הספר, אחרי שהפכנו אותו לספר, את הדוקטורט, הגיע למצב שאפשר כבר להדפיס את הספר.
עכשיו חשיבותו של גרנדה והפרוזה שלו לספרות יידיש. גרנדה, אני לא זוכר אם אמרתי לכם, חיים גרנדה נולד ב-1910 ונפטר ב-1982. 72 שנה הוא חי ויצר בווילנה, וכשפרצה מלחמת העולם השנייה הוא ברח עם אשתו ואימו לרוסיה, אבל אחרי כמה עשרות קילומטרים הבת, האשתו והאימא לא יכלו להמשיך ברגל לברוח וחזרו לווילנה, כי גרנדה חשב שהנאצים יחפשו גברים ולא יעשו שום דבר לנשים, כמובן שהוא טעה, והאשמה על כך רדפה אותו כל חייו. ברוסיה הוא שהה כמה שנים כפליט והמשיך ליצור שם, והכיר שם את סופרי יידיש הסובייטים, והוא לא כתב על זה, הוא הרצה אחרי המלחמה, מכיוון כשהוא היגר ב-48 לארצות הברית, הוא התפרנס מהרצאות פומביות בכל רחבי העולם לפני יהודים יודעי יידיש, ואחת ההרצאות שלו הייתה על סופרי יידיש הסובייטים כאנוסים. והוא מספר, הוא הכיר אותם אישית, והוא מספר עליהם דברים מאוד חשובים. ההרצאה הזאת תופיע בעתיד בספר שאני הוציא במפעל דוב סדן, של נאומי גרנדה, הרצאותיו בפני קהל יהודי בכל העולם, שהוקלטו. יש הרצאות שלא הוקלטו, יש הרצאות שהוקלטו, ופענחתי אותם מקלטות. הרי לראות אני לא רואה, אבל לשמוע אני שומע. אז שמעתי את ה... זה לקח עבודה קשה, כי צריך להבין את היידיש שלו. למזלי, היידיש שלו היא היידיש של הסבתא שלי, של האימא שלי. היידיש ליטאית. הייתי צריך להתגבר כמובן על, כמובן, כששומעים הקלטות, לפעמים הכל נמוך, לפעמים לא שומעים, לפעמים ההיגוי הוא בעייתי כדי להבין, אבל התגברנו על זה, וה-14 הרצאות פומביות של גרנדה, חומר מאוד חשוב, גרנדה בעל פה הוא אוצר, ואם אצליח, הספר כבר מוכן כמעט לגמרי לדפוס, הוספתי כ-1,000 הערות, כדי ש... אני אבין ואחרים יבין על מה הוא מדבר, זה אילץ אותי ללמוד הרבה דברים שהוא אמר, ועשיתי את זה, ואני מקווה שאולי בעוד שנה או שנתיים, אם ירצה השם, כמו שאומרים, מרץ השם, כשנפרסם את הספר, אז תהיה גם ההרצאה הזאת על הסופרים ברוסיה שהוא הכיר, ומה שיש לו להגיד עליהם, שהוא עדות ממקור ראשון. אז אני חוזר לחשיבות של גרנדה ולספר של חנה שטרר. מה שחנה שטרר עשתה, הוא למעשה מחקר מפורט על כל ספרי הפרוזה של חיים גרנדה, ספר ספר, סיפור סיפור, רומן רומן, ניתוח מדויק צמוד לטקסט, על בסיס כל הידע שלה
כתלמידה של פילוסופיה יהודית בבר אילן, כתלמידה של ספרות עברית בבר אילן, וכתלמידה של היסטוריה של עם ישראל בבר אילן. זאת אומרת, גם כתלמידה בתחומים האלה, וגם כמורה בתיכון של מקצועות בתחומים האלה. אפילו מצאתי שהיא ואני, כן, אנחנו לא כל כך רחוקים בגיל, שמענו אצל כמה מרצים, אותם המרצים. למשל, היא שמעה פילוסופיה יוונית אצל פפיטה האזרחי, שהייתה פרופסורית באוניברסיטה העברית, וכנראה גם בבר אילן, לפילוסופיה יוונית. והיא מצטטת אותה. והיא שמעה אצל מנחם ברינקר, פרופסור מנחם ברינקר, שעסק גם בספרות עברית וגם בפילוסופיה מודרנית, ואני גם קראתי את ספריו. זאת אומרת, אני הבנתי על מה חנה שטרן מדברת ועל מה היא מסתמכת. היא קראה למשל את הספרים של המורה של חיים גרדה, רב יוסף יוזל הורוויץ, שהוא המייסד של השיטה של ישיבות המוסר הקיצונית ביותר, הספר שלו מדרגת האדם, ועל סמך זה היא מסבירה על מה גרדה מדבר. אני עיינתי בספר מדרגת האדם, והוא נמצא בספרייה שלי, אבל טרם מספיקותי ללמוד אותו, מפני שזהו ספר גדול מאוד, מעניין מאוד, אבל חנה שטרר שמה את הרקע, את התשתית האינטלקטואלית של גרדה, כתלמיד של ישיבות המוסר מהשידה של נברדוק, מיסודו של יוסף יוזל הורוויץ. אני אומר את כל זה כדי להגיד שהמחקר שלה היה יסודי ביותר. והיא מכירה את הספרות של של מייסדי ישיבות המוסר שבהם למד חיים גרדה. הפרוזה של גרדה תבולה במורשת האינטלקטואלית של ישיבות המוסר ושל שיטת המוסר. מתוך ההרצאות בעל פה שהזכרתי קודם של חיים גרדה, יש לו הרצאות על תולדות ישיבות המוסר ושיטות המוסר בעם ישראל. והוא מדבר על ישראל סלנטה מהמאה ה-19. כן? והוא מכיר כמו על כף ידו את האנשים ואת החיבורים שלהם. ובהרצאות הפומביות, אני עכשיו לא מדבר על חנה שטרר והדוקטורט שלה, אני מדבר על ההרצאות הפומביות שהתמודדתי איתן עם ההערות שלי, הוא מזכיר את כולם, והוא מאפיין אותם. אין ספק שחיים גרדה הוא אוצר של ידע היסטורי תרבותי על ישיבות המוסר ועל רבני וילנה, וכולי וכולי. עוד דבר, שתבינו את ההיקף העצום של הידע של חיים גרדה, גם על האומנות המודרנית. חנה שטרר לא הכירה את זה, אבל כאשר אני הכנתי את ההערות להרצאות הפומביות, מה מתברר? קראתי עשרות מכתבים שלא פורסמו, שחיים גרדה כתב
סוחר אומנות יהודי בבוסטון. ובמכתבים האלה, הוא כותב לסוחר הזה במשך 30 שנה, הוא כותב לו כחבר שלו, ואלה מכתבים, 330 מכתבים פחות או יותר, שהוא כותב אליו כחבר, הוא מלמד אותו גמרא ומשנה, שאותו סוחר יהודי, אמנם נולד ברוסיה, אבל היגר לארצות הברית, והוא לא יודע יהדות כמו גרדה, והוא מקבל מהסוחר הזה, הוא מזמין אצלו ספרי אומנות. כי גרדה היה מעוניין באומנויות הפלסטיות, כשהוא הגיע לניו יורק, הוא מתכתב איתו בבוסטון, והוא קונה אצלו, או עושה איתו ברטר, חילופי תרבות. גרדה הסוחר מבוסטון היה חבר נפש של גרדה. גרדה שולח לו כל כתב יד שהוא כתב ביידיש, והוא מקבל בתמורה ספרי אומנות, אולי לעיון ולהחזיר, או אולי לצמיתות. זה חילופי תרבות מדהימים. וכאשר אי פעם יפרסמו את חילופי האיגרות האלה, אנחנו נקבל תמונה של גרדה שלא קיימת בשום מקום, של אוהב אומנות, מבין באומנות וכותב על אומנות. והספרות. אני אומר את כל זה כדי שנבין שכאשר אני אומר ומפרסם מאמר לפני כשנתיים שגרדה הוא הקלסיקון הרביעי בספרות יידיש, יש דברים בגו. אני לא סתם אומר את זה. אתן רק דוגמה אחת. אולי שתיים. T.S. Eliot, שהוא אחד התיאורטיקנים והסופרים והמשוררים באנגלית הידועים ביותר בעולם, ב-1944 פרסם מאמר באנגלית מה זה קלסיקון בספרות. אני קראתי את המאמר גם באנגלית וגם התרגום לעברית. והסתמכתי על המאמר הזה כדי להגיד מדוע אני חושב שחיים גרדה הוא קלסיקון בספרות יידיש. ובאותו מאמר אני אמרתי, עם כל הכבוד לנחמן מייזיל, שאומר לדעתו שלום אש, הוא הקלסיקון הרביעי, אני הפרחתי, אני אמרתי שמייזיל לא צודק. והוא לא צודק לא רק מפני שאני אומר את זה, ואני אומר מה שאני אומר, לא ניכנס לזה, אלא הוא לא צודק בגלל מה שגרדה אומר על נחמן מייזיל. ומה גרדה אומר על נחמן מייזיל? ועל כל סופרי יידיש, בהרצאות האלה שנפרסם בעתיד הפומביות, גרדה טוען בכמה וכמה הרצאות את הטענה הבאה. הוא אומר, זה מדהים לראות שכל סופרי יידיש המודרנית, להתחיל במנדלה ועד לשלומש, אף אחד לא מתאר מה שהיה לב ליבם של חיי היהודים במאה ה-19 וה-20. ומה זה היה המרכז של חיי היהודים עד למלחמת העולם השנייה.
וגרדי אומר, תסתכלו ב-900 הספרים, ספרי היזכור, שהתפרסמו עד היום. טוב, אז הוא לא אמר, 900, כיום יש כבר 900. תסתכלו בספרי היזכור. מה אתם רואים, אומר גרדי? אתם רואים שטנץ, מבנה קבוע, בכל הספרים האלה. זה מתחיל בתולדות העיירה או העיר בעבר, נכון? מספרים את ההיסטוריה של העיר. חלק שני, מה קרה בשואה? כיצד הגרמנים החריבו ורצחו את היהודים? חלק שלישי, מה קרה עם ניצולי השואה? לאיזה ארצות הם היגרו? כן, איך היגרו לארצות הברית ולארצות אחרות, והקימו לנדסמנשפטים. ואז גרדה אומר, בחלק הראשון של ההיסטוריה של אותה עיר ועיירה, מהו מרכז החיים של היהודים? לימודי התורה, הישיבות, הרבנים, איך למדו בישיבות, מה היו בני התורה. ואז שואל גרדה, תראו לי סופר יידיש אחד, מי מנדלה, שלום עליכם, מה שאתם רוצים. הם לא מתארים את הלימוד בישיבות, הם לא מתארים את בני התורה, ואם הם כבר עושים את זה, הם עושים את זה בצורה לא אמינה. כן? אומר, שלום אליכם, יש לו איזה סיפור, כן? וזה הכל. מנדל אין אצלו שום דבר. פרץ, כלום. שלומש, אומר, שלומש מסתכל על חיי הלימוד של התורה, כמו אחד שעומד מחוץ לבית ומסתכל דרך החלון. ובתילימיד הוא אומר, הוא מתאר יותר את קדוש נוצרי מאשר רב. ואז גרדה אפילו לא אומר את זה ישירות, אבל מי שמכיר את הפרוזה של חיים גרדה יודע שהלב של הפרוזה שלו זה חיי היהודים לומדי תורה בישיבה והרבנים שלהם וכולי. בעצם אחד הטעמים, אחד הסיבות שאני אומר שחיים גרדה הוא הקלאסיקון הרביעי, מפני שאותו חסר בספרות יידיש המודרנית, אותו חסר של התשתית של לימוד התורה בישיבות ותמונה אמינה של רבנים כבני אדם. זה מה שגרדה עשה בכל יצירתו. ומי שיקרא בספר, בדוקטורט, בספר של חנה שטרר, יראה את מה שאני אומר. ניתוח כיצד גרדה מתאר את לב ליבה של היהדות המסורתית שלא תוארה בספרות יידיש עד שגרדה בא. האם יש שאלות? כן. אולי אתם חולקים על הטענה, אולי יש שאלה. מישהו קרא את גרדה אצלכם? אין לי, אין לך בפולין, זה לא חיה מתורגלת. אין תרגום, אוקיי. בלה, קראת את גרדה בלימודים שלך? בלה, שומעת אותי? בלה, לא שומעת. קראתי, עכשיו אני, כן. קראתי... איך נקרא את הפואמה הזאת על בית המדרש?
את מתכוונת לדקריג מיטר שוסיינר? אני לא זוכרת את השם. מוסרניק. את מדברת על מוסרניקס. כן, כן, כן. מוסרניק. כן. קראת, למדתם את זה? למדתי את זה עם פרופסור אוסקיס, כן. עם פרופסור אוסקיס, יפה. כן. וחוץ מזה? לא, האמת היא, על יד המיטה יש לי ספר שנקרא, נדמה לי, מלחמת היצר. בעברית, הכרך השני, כן, התרגום כן. של מחטלס. על יד, על יד המיטה. כן. אוקיי, לי הביאה גיסתי ליד פח השפע ברחביה את מחטלס, את הרומן שלו, שכנראה ילדים של איזה הורים או זרקו לפח השפע. כן, אוקיי. שלמה, קראת משהו מגרד? לא, לא. אוקיי, יאיר? לא, לא קראתי. יודית? מעניין שבתיכון הוא לא היה בין הסופרים שלמדנו עליהם, למדנו על שלמה, על פרס, על מנדלה, על... רבותה, תיכון, הוציאו מזמן את מנדלה גם, תעזבו את התיכון, התיכון זה לא כדי מידה לשום דבר. יודית? לא. מה? לא קראתי. אוקיי, אז אני עכשיו מרגיש עצמי כצדיק גדול. הייתי חייב להגיד מה שאמרתי עד עכשיו. מפני שמי שמתעניין קצת או רוצה להתעניין בספרות יידיש, חייב לקרוא את גרדה, גם בגלל כל מה שאמרתי, ובגלל, לאור כל התגובות שלכם, רגע, את אדם לא שאלתי. אדם, קראת את גרדה? אני קראתי את גרדה, אני מתעצב, פשוט הזום שלי יצא לאיזה כמה דקות עכשיו. אוקיי, אז השאלה, מה קראת של גרדה? אני קראתי את צמח אטלס, ואת מיינקריג מדהר שרסיינה. אוקיי, צמח אטלס, את שני הכרכים? את הכרך השני קראתי בעברית, אבל... אוקיי, אבל את שני הכרכים, ומה עוד? מיינקריג מדהר שרסיינר. יפה. אני ציפיתי שמישהו יגיד כדי להמשיך את החוט. אני רק רוצה להדכן בשעה, סליחה. כן. עכשיו 20:07. נראה לי שכדאי שגם נשאיר מקום לקריאת הטקסט. מקום יהיה לנו כל השבועות הבאים וגם היום. אבל לא הייתי רוצה לקטוע את מה שאני רוצה להגיד על מיינקריג מיטר שרסיינר, כי כאשר אם לא קראתם, ואם פעם תשקלו לקרוא, אני ממליץ על מיינקריג מיטר שרסיינר, ואני רוצה להסביר. אל תשכחו, זה נכון שכשנתנו כותרת יידיש, לימוד יידיש בזום, אפשר לחשוב שיידיש זה רק השפה. אבל אתם יודעים שבכל הפגישות שלנו, בהרבה פגישות אנחנו גם קוראים ספרות. כך שאני רואה את הדיבור שלי על ספרות יידיש ועל גרדה כחלק אינטגרלי ולא כסטייה מהתוכנית שלנו. למה אני נאחז במיינקריג מיטר שרסיינר? כי בעקבות התשובה שלכם, שאת גרדה לא כל כך מכירים, אז אני ממליץ, מכיוון שגרדה כתב הרבה, אני ממליץ שדבר ראשון, אם מישהו יהיה לו זמן והזדמנות, לקרוא מיינקריג מיטר שרסיינר, יש גם תרגום לעברית, יש גם ביידיש כמובן. עכשיו, למה אני ממליץ על זה? בדוקטורט של חנה שטרן, שעומדים להדפיס אותו עכשיו כספר, אולי תוך חודש יהיה לנו כבר הספר, מיינקריג מיטר שרסיינר, הניתוח של מיינקריג מיטר שרסיינר, וההשפעה של הדיאלוג הזה, זה בעצם דיאלוג שהוא למעשה מונולוג של גרדה, אבל מעוצב כדיאלוג ספרותי. הדיאלוג הזה עובר כחוט השני
מהתחלת הספר ועד סופו. וכל כך למה. חיים גרדה, צריך להגיד את זה, אפילו כשמתחילים לדבר עליו, הוא לא רק סופר בפרוזה. הוא התחיל כמשורר, וכל התקופה של יצירתו בווילנה, עד לפרוץ מלחמת העולם הראשונה, מאז סוף שנות ה-20, במאה שעברה, ועד בפרוץ מלחמת העולם הראשונה, הוא היה משורר, לא כתב פרוזה. אחרי מלחמת העולם הראשונה, אם אני זוכר ב-1951, כשהוא כבר בניו יורק, לאן שהיגר ב-1941, הוא פרסם לראשונה, ב-1951, את מיין קריג מיט הרשטראסה, כדיאלוג בין גרדה המשורר, בין הדמות של, סליחה, בין גרדה הסופר, כן? לבין הרשטראסה, ניצול שואה שממשיך להיות ראש ישיבה אחרי המלחמה, ושאותו הרשטראסה וגרדה הם כביכול או לא כביכול חברים שלמדו לפני המלחמה באותה ישיבה נוורודוקית, ישיבת המוסר. וזהו ויכוח, מיין קריג, ביידיש המילה קריג פירושה בדרך כלל גם מלחמה, אבל גם ריב וגם פולמוס. אני הייתי, מה? מאבק, אני אומר, כן. הייתי מתרגם, מה אתה אומר? מאבק. גם מאבק. הייתי מתרגם, מיין קריג מיט הרשטראסה, הוויכוח שלי עם הרשטראסה. וזהו למעשה מונולוג, למעשה מונולוג של גרדה עם עצמו, מעוצב כדיאלוג ויכוח עם חבר מהשנים שהם למדו בישיבה, בישיבת המוסר. אם נכנסים קצת יותר עמוק, האם באמת קיים הרשטראסה במציאות? קיים, אבל לא אכנס לפרטים. עכשיו, הוויכוח הזה הוא למעשה ויכוח בין ראש ישיבה מתלמידי ישיבות המוסר בעבר וראש ישיבה בהווה לאחר מלחמת העולם השנייה, לבין גרדה הסופר, שהוא גם משורר וגם סופר בפרוזה. ולמה הוא סופר בפרוזה? ומיין קריג מיט הרשטראסה הוא למעשה היצירה בפרוזה הראשונה. וגרדה בעצמו, בהרצאות הפומביות האלה שפענחתי ועוד לא פרסמתי, הוא מסביר את העניין למה אחרי מלחמת העולם השנייה הוא התחיל לכתוב גם פרוזה. והוא אומר, אני הרגשתי אחרי המלחמה ואחרי השואה, כאשר העולם היהודי של מזרח אירופה, כולל וילנה, נחרב ואיננו עוד, הרגשתי כחובתי כסופר, ולהחיות את העולם הזה בפרוזה, מבלי לוותר על יהודי כמשורר. ואחרי מלחמת העולם השנייה, הוא כתב הרבה ספרים בפרוזה, רומנים ונובלות, והרבה שירה, והרבה פואזיה, שגם היא עסקה בעבר של מזרח אירופה
זאת אומרת, הוא ייצף, הוא הקים אנדרטה חיה, גם בשירה וגם בפרוזה, לעולם שנחרב. חנה שטרר, מבחינה מתודית, עסקה בעיקר כמעט רק בפרוזה של חיים גרנדה, שהיא עולם ומלואו. ואנחנו מחכים ונחכה עוד לחוקר שיעסוק בשירה של גרנדה לאחר מלחמת העולם השנייה. עכשיו, לפני שאנחנו חוזרים לפרץ, אני רוצה להגיד מדוע מיין קריג מיט הרשל סיינר עובר כחוט השני בניתוח של חנה שטרר. סליחה? מישהו העיר משהו? לא. אוקיי. ואפילו לפני שאני אומר את הדבר האחרון, אני רוצה להזכיר לכם שבקנדה עשו סרט על בסיס מיין קריג מיט הרשל סיינר. סרט שאני, יש לי הרבה ביקורת עליו, והרציתי על הסרט הזה בסינמטק בירושלים, והצבעתי שם על סילופים מסוימים. כמו למשל, הסרט מתחיל כשהסופר גרנדה יושב במסעדה בקנדה ואוכל חזיר. מה זה? זה בהחלט, רצו בזה להגיד כנראה שהוא כבר לא במזרח אירופה ושהוא כבר לא בחור ישיבה, אבל זה, לדעתי זה סילוב גמור. ניסו כמובן, אתם יודעים, לעשות סרט על סמך טקסט ספרותי, זה לא הדברים הקלים ביותר בעולם. אז אני רק מזהיר אתכם, אל תראו קודם את הסרט, קודם תקראו את הטקסט של חיים גרנדה. אם מישהו רוצה לראות את הסרט, קודם שיקרא את הטקסט. ועכשיו אני אגיד למה מיין קריג מיט הרשל סיינר כל כך חשוב. הוויכוח הזה, שהוא למעשה מונולוג של גרנדה עם עצמו, מעמיד את השאלה אחרי השואה, האם גרנדה כסופר יכול להישאר צמוד לדמותו ולעיסוקו כבן תורה שכותב עבור, שכותב עבור מגזר מצומצם של בני תורה שנשארו, או שחובתו כסופר זה לכתוב עבור כל עם ישראל, ואז כמובן הוא צריך להיות סופר ויהודי מודרני, ולכתוב כסופר יידיש מודרני על אותו עולם שנחרב. ועדיין ההתלבטות בליבו בין עברו כבחור ישיבה בישיבת מוסר, ומה שנותר אצלו כחלק אינטגרלי של הזהות היהודית שלו, כמוסוליקס, מה צריך מזה להיות משולב בזהותו כיהודי מודרני שאיננו חרדי. ועם זאת, כמי שלא בעט במסורת היהודית שלו, אבל הוא יהודי מודרני. גמרתי. האם, לעניין הזה, האם יש שאלות? הערות? ואם אין, אנחנו נעבור. אבל אני בכל זאת מחכה לאיזה תגובה. למשל, אם אתם לא מגיבים, אני שואל. טוב, אני לא רוצה לשאול שאלה שכאילו תענו לי על פי מה שאתם חושבים שאני מצפה שתענו. אז אני אנסה לנסח את השאלה בצורה
מתוחכמת שלא תדעו מה אני מצפה שתענו. נגיד שאני שואל ככה, האם מה שאמרתי עד עכשיו על חיים גרדה מוסיף לכם משהו לעניין שלכם בלשון ובספרות יידיש? ולפני שטענו אני אגיד מה שלא אמרתי והייתי צריך להגיד. היידיש של חיים גרדה בפרוזה שלו, זוהי היידיש שאני מכיר מהבית שלי, זו היידיש הליטאית הקלאסית של תרבותי, שכיום אנחנו לא שומעים אותה כל כך בעל פה. זה שוב חתיכת תרבות שכאשר אתם תשמעו את גרדה מרצה, כן? איך תשמעו? תשמעו, כי ברגע שאפרסם את ההרצאות הפומביות שלו, הרי הם נעשו על סמך הקלטות, ואת הקלטות אתם יכולים למצוא בגוגל. אם אתם כותבים בגוגל חיים גרדה הרצאות או משהו, אפשר להגיע, כן, להרצאות האלה בקנדה, יש להם שם אוצר של הקלטות כאלה. אז כשאתם תשמעו את היידיש שלו, אתם תשמעו יידיש שכיום כבר לא שומעים, לא ברחוב ולא, למה? מכיוון שמיליוני יהודים של מזרח אירופה, כולל יהודים ליטאים, נרצחו ונשארו פחות ופחות בנים של יהודים, צאצאים של אותם יהודים, שמדברים את היידיש הליטאית. לי היה מזן שהוריי והסבים שלי היגרו לארגנטינה עוד ב-37 וניצלו מן השואה. ואני כאילו צינור שירש את היידיש הזאת. כשאני מדבר איתכם יידיש, אתם שומעים את גרדה קצת. כן? וכאשר פיינחתי את היידיש שלו, זוהי היידיש הליטאית. ועכשיו השאלה שלי, האם מה שאמרתי עד עכשיו עוזר לכם קצת להכיר דברים שקודם לא ידעתם? זוהי כמעט שאלה שהתשובה מתבקשת, כן. אבל תגידו הערות, אתם בדרך כלל מעירים הערות. אתם שותקים, ויש אמרה שאומרת, שתיקה כהודיה. נו, תגידו. כהודעה. אוקיי, כהודעה. אני חושבת, יחיאל, שאם אם היינו מתחילים או משלבים בהרצאה שלך קריאה של איזשהו טקסט, אז זה יכול יותר לתת לנו יכולת לענות על השאלה שלך. יפה. ההערה שלך היא במקום, ואני חשבתי, הרי אנחנו, יש לנו איזה מין תוכנית, אני חשבתי שבעתיד כשזה יתאפשר, חייבים גם לשמוע הקלטה איך גרדה מדבר, וחייבים לקחת את ביקרים מטר של סיינר, נעשה את זה, נכניס את זה לתוכנית בעתיד במידה ונמשיך, כן, אז נכניס את זה ללא ספק. אני התחייבתי על ידי המילים שאמרתי עד עכשיו, ועל ידי ההערה שלך, אין ספק שצריך להכניס לתוכנית את מייקריג מטהרש פרסק. יופי, אני מסתפק בתגובה הזאת, לא רוצה להשתיק את האחרים, אבל אם אין, אז עוברים לפרץ. סליחה, פרופסור, אני מצאתי אנתולוגיה ליטרטורי יידיש לפני מלחמה באוץ'. יש גרדה, קצת גרדה, אבל לא ביידיש, יש בפולנית. לא, אנחנו לא, במסגרת שלנו, כאן בזום, אנחנו נוכל לקרוא רק ביידיש. כן, אבל יש בפולנית קצת. את יכולה,
אבל המטרה היא ללמוד יידיש וספרות יידיש. את יכולה לקרוא בפולנית? כן, נכון. תג, אבל אנחנו כאן צריכים ביידיש לקרוא. כן, אבל אין לי, אני רק מצאתי, יש לפולנית קצת לפני מלחמה, it's the old style, it's they made it just after the war, after nobody translated anymore. לכן אמרתי שבלה צודקת, וגם אני חשבתי, אנחנו נדאג למצוא את מיינקריג מיט הרשר סיינר, אנחנו נמצא את זה, זה נתפס, רגע, תנו לי לחשוב רגע, אני חושב שהחוג ליידיש, טוב, אני הרי ברוח של אדם, לא רציתי להאריך, אבל אני כתבתי מכתב לגרדה במצוותו של פרופסור שמרוק, וביקשתי ממנו בשם החוג ליידיש. ב-1968 ביקשתי ממנו רשות להדפיס בחוג את מוסר מיקס וגם מיינקריג מיט הרשר סיינר. ואני חושב שהחוג הוציא ספר עם שתי היצירות האלה. אלא מה? טוב, לא ניכנס להיסטוריה, כי ניקח זמן מהעניין. זאת אומרת, נמצא את הטקסט ביידיש, מיינקריג מיט הרשר סיינר, ובעתיד נקרא את זה. רגע, סליחה. כן, תגיד לי. הספר הוא ביד שלך או באינטרנט? איזה ספר? לא, באינטרנט, אני מצאתי, זה 400 page of the anthology literature Yiddish in the Utsch. לא, אנחנו מדברים על טקסט ביידיש, לא על פולנית. מה שואלת יהודית? I will send you. סליחה, גם שאלה. כן. בכל זאת, איך אפשר להסביר? אני למדתי במגמה ספרותית שלמדנו על סופרים רבים מאוד, ומשום מה חיים גרדה לא היה אחד מהם. איך אפשר להסביר את זה? אוקיי, זה שלמה שואל? זה יאיר שואל. יאיר שואל, אוקיי. איך אפשר להסביר את זה? יאיר, איך אפשר להסביר שבמדינת ישראל, במשרד החינוך, אתה למדת באוניברסיטה? לא, אני באוניברסיטה למדתי וטרינריה, זה משהו אחר. איפה למדת? בתיכון? בתיכון גמרתי במגמה הומנית. אוקיי, אז אני שואל אותך, כמו יהודי טוב, אני עונה לך בשאלה, איך אפשר להסביר שמשרד החינוך באוניברסיטה בתיכון הוציא את מנדל למחר ספרים מהתוכנית, איך אפשר להסביר שלא הכניס דברים חשובים אחרים, איך אפשר להסביר שמשרד החינוך לא ביקש אף פעם שילמדו את לשון יידיש בתיכונים, איך אפשר להסביר שכאשר בחיפה המנהל של תיכון ביקש ללמד יידיש כשפה, אמרו לו, כשפה בתיכון, אמרו לו, רק בתיכון שלך אם אתה רוצה, אבל לא יותר מזה, איך אפשר להסביר שבמדינת ישראל יידיש נחשב במשך עשרות בשנים ועד היום, כשפה מתה שלא רלוונטי לתרבות של היהודים בארץ. זו השאלה, זו התשובה. יש פרופסור פה, יש דר ממס שבוסים, דגרדה, אויב די חורבס, ונט שיין פון פרלושן שטרן. כן, כן, אני לא רוצה להיכנס לכל הספרים האלה. לכן דיברתי על יצירה אחת, שהיא לא ספר, אלא זה דיאלוג, זה כמה עמודים. אנחנו נתרכז אם נחפש מיינקריג מיט הרשר סיינר. מפני שצריך חיים שלמים כדי לקרוא כל מה שהוא כתב, ולא לעסוק בשום דבר אחר. אז אנא, אי אפשר את הכל. אז אני אומר, מיינקריג מיט הרשר סיינר, בעתיד אנחנו נכניס את זה לתוכנית שלנו. חוזרים לפרץ. I was Adam. Translated all the parrots.
את אומרת, אנה, שאת היית מתרגמת... שאני מתרגמת כל סיפור דיפרץ בשבת. לא הבנתי. את מתרגמת... I was translated all our messages, the heher. אני מתרגלת, אני גמרתי. את אומרת שאת תרגמת... כן, אני גמרתי, כן. תרגמת את מונית לפולנית? כן. ואת מתרגמת את נישנו חכר לפולנית? כן. טוב, אבל עכשיו אנחנו רוצים לחזור לטקסט ביידיש, ואדם אומר לנו שאין לנו הרבה זמן, הוא רמז לנו... שאנחנו צריכים לחזור לטקסט, ושלא נמשיך לדבר מסביב, כי אם לא תיגמר השעה וחצי, ולא נספיק שום דבר נוסף. אוקיי, אדם, לכולכם יש הטקסט? כן, כן. אוקיי. כל הכבוד, אנה. תודה. אני חושב שקיים... זה מעניין מאוד, אבל אנה, תקריא את התרגום שלך לפולנית לחברים שלך בפולין, ותספרי לנו מה הם אומרים. טוב. טוב, בסדר. זה היה הרבה דברים פולנית. פרץ... כן, פרץ, חכר, מייסס חכר, he was used a lot of Polish words. כן, הוא יהודי פולני, ולכן... כן, כן, אבל זה פה יש הרבה, פה יש הרבה. בוודאי, על אנה לכבודך, אני רוצה שהטקסט הבא יהיה פן ימלובסקי, שזה גם כן יש המון פולני. אוקיי. כן, כן, אני מחפשת, טוב. מאדם, אולי, איפה גמרנו עם מישהו? עכשיו יש לנו פארטוג. פרטוק הרט, אר. אדם, אתה קורא. פרטוק הרט, אר, וימן קלאפץ סליחס. פרטוק הרט, אר, וימן קלאפץ סליחס. תתרגם. במהלך היום הוא שמע? לא, קודם, פרטוק זה לא במהלך היום. מה זה פרטוק? סליחה. לפנות בוקר. כן. כן, לפני בוקר, זה כמו יש... עכשיו אדם מתרגם. פרטוג הרטר. סליחה. אדם. לפנות בוקר הוא שומע... כן. וימן קלאפט צוסליחס. מה זה? איך קלאפן... פוס הייס... נוק נוק. נוק נוק. איך דופקים על הדלת לסליחות? כתוב וימן קלאפט צו סליחס? יו. אתה, לא שמענו את הצו מספיק ברור. הוא מאוד חשוב פה. קלאפט צו סליחס. רבותיי, תעבירו את הדמיון שלכם ואת עצמכם למזרח אירופה, לעיירות, איפה שיש בתים מעץ, לא היי רייזס, לא קומות, רק בתים של קומה אחת. קלפנצוס ליחס הולך אדם, שזה תפקידו, ועם מקל הוא דופק בדלתות בבוקר, כדי שאנשים ידעו שצריך לקום לסליחות. קלפנצוס ליחס זה לדפוק בדלת. בחלונות. אין שם צלצול, ואין שם... מה שבספרדית היינו אומרים, על דאבה, איזה מין אבן קטנה שאתה דופק בקלפצוס. האבא של חיים גרדה, תשמעו את זה, האבא של חיים גרדה היה שומר לילה. והתפקיד שלו בין היתר, אני מניח, זה היה כשצריך לעורר אנשים ללכת לתפילה, זה עם המקל לדפוק בדלת, כסימן שצריך להתעורר. דרובי, דרבה, איז שוי נישט גשלופן הצייט. עד פה, תתרגם. הרבה לא ישן כבר זמן מה. כן, הנמיך עובר, כן כבר לא ישן,
הוא כבר יתעורר לפני שמעוררים אותו. הלאה. הרהרת עם שוין אפשר, הגנצה שוק רחצן. תרגום. עכשיו, התרגום הוא טריקי. הרהרת עם, תתרגם את זה. הוא שומע אותו. אז מי זה הוא, מי זה אותו? הוא זה הליטווק, אותו זה הרוב. ששוכב מתחת למיטה מסתתר, אז הליטווק שומע את הרבה, כן? כבר אולי שעה שלמה גונח. בדיוק. גונח קרחצן, כן? אנא קרחצן. כן, ינקי, זה כן? בדיוק. הלאה. זה הנחה, זה כמו שיהודים עושים, אוי. לא, הבנתי שאנה מבינה, הלאה. כן. אני שמעתי מה, כן. ורס הוט גהרדם נמירוב קרחצן. מי ששמע את... עוד פעם ביידיש, לא קלטתי כי דיברו. ורס הוט גהרדם נמירובר קרחצן. מי ששמע... את הנמיר עובר, את הרבה גונח. כן. וייס יודע, וי פיל צער פר כל ישראל, כמה צער על כל ישראל, וי פיל איסורים עשות גשטקט. לא, גשטקט, כן. וי פיל איסורים עשות גשטקט אין זיין ידן קרחץ. כמה איסורים, ביזוקט מן קרחץ, כאילו, אתה לא רואה את התנועה שלי, אבל... גשטקט, קרים, היו בתוך, היו תקועים בתוך, כל גניחה הוא גניחה. דינשום אפלקט אויס גן, הרן דיקטוס קרחצן, הנשמה הנוהגת הייתה לצאת, לשמוע? הרן דיקטוס? לא, אויס גן, הנשמה הייתה עזב גסיסה, כן? הייתה נגמרת, כן? מכיסופים, כן? אז זה בינוני פעול, ההרנדיק. איך אמרת? ההרנדיק דוס קרחצן זה בינוני פעול. כן, אבל תתרגם את זה לעברית. בשמיעתה את הגניחות. לא, בשמיעתו של הליטווק. לא, בשמיעתה של הנשמה. לא. הרנדיק דוס קרחצן, לא כתוב מי, אבל הכוונה היא... טוב, דנשום אויס גיין. הרנדיק דוס קרחצן. כן. אדם יש לו קייס. זאת אומרת, חכו רגע. הנשמה הייתה על סף נסיסה, התרגום לא טוב, הרנדיק, כשהשאלה מי שמע את הקרחץ? השאלה היא, האם המספר פרץ אומר, כן, שבאופן כללי, כשמישהו שמע את הגניחה של הרבה, אז הנשמה של השומע הייתה מתה מכיסופים, זה אני חושב, אדם אומר שהנשמה שמע, לא. אני הייתי אומרת למשמע, למשמע... למשמע, בדיוק. אבל המשמע זה לא של הנשמה, אלא לכל מי ששומע. למשמע ההנחה הייתה הנשמה יוצאת. נכון. כן. אדם, אתה מסכים? לא, אני אסביר גם למה. אוקיי. דרבי שוין אישט כשלופן הצייט, הרהרתם שוין אפשר, הגנצה שוק רחצן, פסקה, ורס הוט גהרדם נמירו וקרחצן, זה התחלה של משפט. אז מדובר על מי ששומע את הנמירו, הנשמה שלו, כן? כן, נראה לי שזה סתמי, זה אומר בכללי, כל מי ששמע... אבל זה לא הנשמה ששומעת, זה הסתמי. אז נשום הפלקט או הסגן, פלקט זה נוהג, כלומר שזו פעולה שנעשה, שחוזרת על עצמה. לא? אדם, זה לא, אבל אני מנסה להסביר את זה, ומנסה להבין למה אנחנו לא מסכימים.
תקרא את כל המשפט עד לנקודה. אוקיי. ורסות גהרדן נמיר עובר גרחצן וייס ויפיל צער פרקול ישראל ויפיל איסורים עשות גשטקטין זין ידן גרחצ שלוש נקודות דינה שום מפלגת אוסגן הרן דיק דוס גרחצן סימן הלאה, הלאה, עד שם. מכיוון שהנושא הוא מי ששמע, אז הנשמה, בית הכיסופים, צריך להיות קשור לנושא. זו הטענה שלי. אתה טוען, תגיד מה אתה טוען. אני טוען שהתיאור של מה שקורה פה זה תיאור של הקרחץ, לא של מה שקורה בסיפור המעשה, אבל כמובן שזה נתון לפרשנות ואנחנו לא... מה הנושא? אבל מה הנושא זה ור, מי ששמע קרא לו ככה, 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 ככה וככה. הרי כל הדברים, השרשרת שם, זה מה שקרה לו למי ששמע, והדבר האחרון לא יהיה שזה קרה למי ששמע. כן, אני פשוט טוען שהדבר האחרון, כן, לא, אנחנו מסכימים. השאלה היא כאן למי יוצאת הנשמה, ואני חושבת שאדם צודק בכך שוור אסוד גהרדן נמיר עובר קרחצן, זאת אומרת, מי ששמע את הנמיר עובר גונח או נאנח, הוא זה שהנשמה יוצאת לו כשהוא שומע. זה מה שאני אומר. אז אין ויכוח, אדם, זה גם אתה, זה כמו שגם אתה אומר, לא? לא. כן, כן, אני חושב שאנחנו הסכמנו פה פשוט. זה אתה אומר, בסדר, כי אני הבנתי שאתה אומר שהנשמה שומעת. לא, אני שאלתי רק אם ההרנדיק זה בנוני פאול. תוך כדי ששומעים, כן. זהו, בסדר, אז אם אין לנו ויכוח, אנחנו ממשיכים. זה מה שהשל עכשיו אמר על הפלפול. לא, אבל מה כן, מה כן, שמי הוא זה ששמע, מה זה הסתמי הזה, אלה דברי המספר לדעתי. זה לא מדברים על הליטווק. לא, בוודאי שלא. בדיוק, זאת אומרת, המספר כאן, זה קומנטר של המספר. זאת אומרת, פתאום המספר, קודם הוא דיבר שהליטווק, מה הליטווק חושב, מרגיש וכו', אבל פה, המספר עושה קומנטר, קדימה. הוא מודיע לנו הקוראים מה זה הקרחץ הזה, שנבין. בדיוק, בדיוק. הליטווק הוט דוך אובר אן אייזן הרץ. תראו. לליטאי, אבל עם זאת, או אבל, או מילת חיזוק, יש לו לב מברזל. אבל לליטווק, קשה לי להגיד ליטאי, ליטווק נראה לי יותר... חריף, אבל אפשר להגיד את זה, אבל לליטווק יש לב ברזל. יש דוח לב ברזל. כן. כתוב דוח, אז כן. אבל לליטאי יש הרי, או הרי, אבל לליטאי יש הרי לב ברזל. זאת אומרת, אין ספק שליטאי זה לא יהודי פולני. כן. הרטר צון ליגט זיך וייטר. אוקיי. הוא מקשיב וממשיך לשכב. עכשיו רגע, הנה היופי. זה ההוכחה שלא הלב של הליטאי הוא זה שגוסס מכיסופים. קודם כל, למה כתוב, פה אני מבקש שתפעילו את מה שלמדנו בעבר, הר תרצו וליקט וייטר. מה קורה פה במבנה המשפט? הפועל בתחילת הפסוקית. כן, בתחילת המבנה המשפטי, אז מה, למה הוא מקדים את הפועל? זה כמו וו החיבור, זה מילת שירתיות, קשר. לא, לא וו החיבור. במובן הזה.
אבל למה הוא מקדים? נכון, זה כאילו תוצאה מהקודם, אבל איזה מין תוצאה זה? למה הוא אומר הרטר צון ליקטוויטה? זה מסביר את הפסוקית הקודמת. כן, אבל תסביר את זה במילים. איך זה מסביר? לליטווק יש למי ברזל, לכן. נכון, לכן מה? ממשיך לשכב. וליבו לא יוצא. כן, לא נחשף, וממשיך לשכב. כן. מסכים? אוקיי. הלאה. דה רבה ליגד זיכויך. הרבה ממשיך לשכב גם. הרבה שוכב גם. כן. סליחה. יש פה הוראות לסרט אנימציה או למסנסן בתיאטרון, כן? הלאה. כן, לגמרי צריך. דרבה זו לבן, אפן בית, דר ליטווק אונטרן בית. ויש לנו פה, נכון. ממש, איך זה נקרא, אלגוריה מאוד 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 חריפה. כן, יש, המספר משתלט פה על התיאור, כן? שהרבה יחיה אמונה חל המיטה, והליטווה ניתח בליטה, חל. כן. הרבה שיחיה על המיטה, הליטווה מתחת למיטה. זאת אומרת, המספר לא מזדהה עם אף אחד, הוא מספר סיפור רק. אני חושבת שהוא מגדיר כאן מה למעלה וגם מה למטה, יש כאן שיפוטיות. יפה מאוד. לא, שיפוטיות מבחינת ההיגיון של הסיפור, ההיגיון הסופי של הסיפור. אבל לא הייתי אומר שהמספר יוצא מכליו כדי להזדהות דווקא עם החמץ. אולי. פרופסור, סליחה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אפשר לקרוא את הפסוק הזה? כן, ודאי. תמיד, אנה, את תמיד יכולה באמצע להיכנס, אבל בתנאי, with a condition. אל תדברי על תרגומים לפולנית. אנחנו מדברים על אית. פרופסור, אני לא הבנתי למה ליטווק, there was in the first part, ספר מוסר, there was writing that ליטווק, the all ליטווקס, they don't take seriously the ספר מוסר. למה? איפה, בסיפור הזה? כן. איפה, where don't in the beginning, take... in the beginning. מה כתוב? שהם לא לוקחים ברצינות את ספר כן, ספר מוזר. They don't was respect the ספר מוזר. איפה? מוסר ספור עם הלדן זה וייניק. למה הליטווק לא מכבד ספרי מוסר? שאלה נהדרת. את עוזרת לי לחזור לגרדה. סליחה, אדם. אני רק עוזרת לי לחזור לגרדה, שזה היה הכתופים שלי, ואדם ניסה להחזיר אותי למוטב, אבל אנה היא פה חתרנית. אוקיי. למה כתוב שליטווקים לא מכבדים ספרי מוסר? מישהו יכול לענות? לאנה? זה עניין של סיזמייסה, בסוד צוטון מת דחילק צווישן ליטווקס, מסנוגדים ונחסידים. כן. דליטווקס זה עניין הסך מר גמור. אם אתה מדבר ביידיש, אני אתקל אותך. דליטווקס, וזה טוב שאתה מדבר ביידיש. דליטווקס, מה? זה זיינן מר גמורדיק. הלוכדיק. הלוכדיק. ווס איז ויכטיק, ווס מלאינט אין די גמורה. זה זיינן פורמליסטי. יו. ספרות המוסר, ליטרטור, מוסר ליטרטור, is morally של ליטרטור. כן? לא, השאלה שלך, אנה, מצוינת, כי מאלצת אותי לחדד
את ההבדל. ספרות המוסר, הלט וייניק, וייל ליטווקס, הלט הם מכבדים הלכה. ספרות מוסר זה לא הלכה. ספרות מוסר זה בדיוק איך קראו לרבי של גרדה? החזוניש. החזוניש. הוא היה איש הלכה, והוא לא, ארוטניש גהלטן, הוא לא היה בעד ישיבות המוסר. החזוניש בצורה מפורשת, הוא אמר, ואני מצטט אותו כמעט, בתורה, כשלומדים את התורה, שם לומדים גם מוסר, לא צריך לחבר ספרים מיוחדים. מהתורה אנחנו לומדים את המוסר, מן ההלכה. כן? כן. הבנתי. אבל שאלה יפה. הלאה. זה הולך קצת זוגן, אז נובר הדוק, אז נישט וייט פון וילנה. כן. אוקיי. תמשיך. אוקיי, אני רק אומר, יש לנו עוד 4 דקות לשיעור. אז נסיים מה שאפשר. דר נוח, הרדר ליטווק, לאחר מכן שומע הליטווק, וידי בטן אין הויז הייבנון סקריפן. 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 זה פולנית. לאחר מכן שומע הליטווק, כיצד המיטות בבית מתחילות לחרוק. לחרוק. עכשיו, מי שמכיר את הסיפור דוס מסר, ואני שומע שבזום עכשיו מלמדים את דוס מסר, כן? אז שם, אצל שלום עליכם, העולר, אז שם הילד, כן, מספר שלחג קונים לו, לבגדים חגיגים, קונים לו בוץ, נו, מגפיים מתסקריק. אבל זה לא מדוס מסר אל... כן, זה נקרא, זה משהו לפסח, אני לא זוכרת כרגע. כן, אז קונים לו, כן, מגפיים מתסקריפ, כן? מכיוון שהם חדשים, אז שומעים את הסקריפ, כי הם חדשים. את המיטות, איך אמרת, אדם? המיטות חורקות. בטן חורקות, כן. כן. חוקות מכיוון שאנשים קמים והמיטות הן לא חדשות, ופה אני חייב, מכיוון שאני מלא אנחנו גומרים, לספר לכם בדידי הווה עובדה, מה שקראתי. יום אחד אני נוסע עם זוגתי שתחיה ללונדון, כן, לשבתון, לכמה חודשים, ואנחנו סוחרים בית ליד המוזיאון בלונדון, וסוחרים בית פרטי, ובמשך חודש, האלסטיקס, איך אומרים, בתוך המזרונים יש מברזל. קפיצים, קפיצים. הקפיצים, כן, הם נכנסו לי לצלעות, הם בלטו מתוך המיטה, הייתי צריך לישון על הקצה של המיטה כדי לא לקבל בתוך הצלעות את את הברזלים האלה. כמה אמרנו היום? לא היה סקריפ, אלא זה היה דקירה ממש. יום, היום זה יום שני. מונטיק. מונטיק. אז דין, מיטווח, פופץ מינות פר זקס, רייד מיר וזקס הייד מיר און, ונגיין וייטר, דו סמול פון אונהב, מההתחלה עם הטקסט של פרץ. כן. תודה רבה לכם, אם יש עוד דקה, אני מוכן... תודה רבה, פרופסור, לכולם. תודה רבה לכולם. להתראות, זיין גזון, זיין גזון. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אוקיי, להתראות.